יופי, עכשיו זה טוב. אני בכיתה. אני כיתה. אני בבלייט. אני בבלייט, אני בשקט. מותר לצייר? אני בשקט. מותר שקט. לצייר. שלט. כל אחד פותח את הדוגמה. ובצייר. אין דבר כזה בא לי. יש כזה דבר בא לי. אני לא מדברת בשפת בעלי. את כן מדברת? נו. עכשיו כל אחד מצייר לב. אני לא יודעת, זה קשה רצח. תנסה. אני יודעת, תראו. אבל זה קשה, בא לי על הרצפה. אז תעשה על הרצפה. דפנה, את יכולה על הרצפה. הנה, כל הכבוד. בא לי משהו אחר. עכשיו כל אחד מצייר עיגול. קטן. עכשיו כל אחד מצייר סביבון. סביבון? הכי קל. איתי סביבון. איתי סביבון. אני אעזור לך. בואי. שים פה יד. יופי. מה? כמו שעשית. ופה תעשי קו. טוב. אני ציירתי סביבון. תסתכלי. סביבון. להגיד לך איך אני עושה, להראות לך איך אני עושה בתלת מימד? הנה, עכשיו אותיות. עכשיו כל אחד עושה א'. א'. א'? כן. אני רוצה את הספסלים. א'. הנה עשיתי א'. דפנה תעשי א'. לא בא לי את הספסלים. דף תעשי א'. לא בא לי את הספסלים. א'. היא אומרת אחריך. א'. אתם לא רוצים לצייר. ליבה. לך ואת לא מציירת בכלל. אתה רוצה לראות איך אני מציירת סביבון תלת מימד? עכשיו דובה. ככה דובר. די!